יש לי נושא לדבר איתכם שבעיניי הוא מאוד חשוב. ממש חשוב, חשוב, חשוב. ואני אומר אותו כי אני עכשיו מאוד, אני נמצא שם אחוז בו מאוד, אז אני אשתף אתכם בסיפור הזה כי הוא מאוד חשוב. זה מתחיל מציטוט של הארי. אני אקרא לכם ציטוט של הארי. וממנו נמשיך הלאה. כשהארי ז"ל כותב שאסור לאדם להתפלל בקריאתו עצבון, ואם נעשה כך, אין נפשו יוכל לקבל האור העליון נמשך עליו את התפילה. זאת אומרת, בכל תפילה נמשך עלינו אור עליון. מקבלים כוחות, מקבלים אנרגיות, מקבלים חיות, מקבלים שמחה. הדרך נהיית יותר ברורה, אבל זה בתנאי אחד, שאדם לא מתפלל בעצבון. מה אדם, איך אדם צריך להתפלל? אז כותב האריז"ל, כן, צריך אדם להתפלל בשמחה יתרה וגדולה בכל האפשרי. תזכרו את המשפט, שמחה יתרה וגדולה בכל האפשרי. השמחה הכי גדולה שאדם יכול לשמוח, זה הכלל. לשמוח את השמחה הגדולה שאפשר. שמחה יתרה וגדולה בכל האפשרי, כך אדם כותב, כך הוא כותב. ולא רק לגבי תפילה, אלא בכל מצווה שהוא עושה. והמשפט הכי מחץ, וכמעט שעיקר המעלה והשלמות והשגת רוח הקודש תלויה בדבר הזה. זאת אומרת, אם אדם רוצה לקבל רוח הקודש, רוח הקודש לא חייבת שהוא להיות נביא. טיפה ריח של קדושה, שאדם חי, מרגיש מחובר, מרגיש קצת מחובר, מרגיש יותר מחובר, מרגיש מאוד מחובר. כן? מרגיש ממש נביא, או פעם, כל המדרגות, יש סקאלה שלמה, מנעד עצום ש... הוא אומר, במה זה תלוי? במה זה תלוי? בשמחה יתרה וגדולה שאדם איתה מתפלל או עושה כל דבר מהמצוות. כל דבר מהמצוות. למשל, אנחנו לומדים כעת תורה. איך לומדים את התורה? אפשר ללמוד את התורה בחצי כוח, רבע כוח, או בשמחה יתרה וגדולה. שכל מילה זה בשבילי קודש קודשים, ואני... שומר כל מילה ומחבב כל מילה ומתבונן בכל מילה ולומד ומעצים וכו'. כן? איך אתה מתפלל? כל מילה זה כל הווייתו, כל מילה זה כזה. איך אדם נותן צדקה? איך אדם אומר בוקר טוב? כן? איך עושים את זה? באיזה אופן? באיזה אופן עושים את זה? באיזה כוחות, באיזה יכולות, באיזה אנרגיות. הוא אומר, אם אתה עושה כל דבר בשמחה יתרה וגדולה, זאת אומרת, לא סתם, שמחה יתרה וגדולה, אל תבוז את הדבר הזה. זה נשמע כמו, ננח כזה. לא, אל תבוז את הדבר הזה. כך כותב. הוא כותב את זה גם בשאר הכוונות, הוא כותב את זה גם בשאר רוח הקודש, הוא כותב את זה בהרבה מקומות. וזה באמת עבודה. זאת אומרת, זה דבר שאתה אומר, לא, זה עבודה. זה עבודה כל כך משמעותית וגדולה, עד כדי כך שהתורה אומרת שכשלא עשו את זה, אז באה הגלות, כן? זה פסוק בתורה, אבל זה גם כתוב מפורש. זה כתוב מפורש, הפסוק זה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, בטוב לבב, מרוב כל, ועבדת את אויביך. אי אפשר לפספס, נכון? היה לך הכל, אבל לא עבדת את השם בשמחה ובטוב לבב, אלא עבדת איך? לא יודע. כן? ועבדת את אויביך. יש שמחה, יש טוב לבב, הרב הוא כותב פעם, שני דברים שונים. מה ההבדל בין שמחה לבין טוב לבב? משהו נחמד, יפה מאוד. הוא אומר, יש שמחה, אתה אומר, וואו, אני בארץ ישראל, ואיזה גאולה, וברוך השם, ונפלא, ועלייה, אבל אני לא שם. הוא לא, הוא, זה לא הוא. זה העולם בשמחה, לא אני. אני לא. כן? ואני צריך להיות, גם אני,
זה טוב, זה טוב לבב. אומר, אדם יכול להיות בשמחה בלי טוב לבב, או טוב לבב בלי שמחה. צריך להיות שמחה וטוב לבב. שמחה זה, אני נמצא באירוע גדול ואני חלק ממנו. אז זה בא הגלות. על זה שאדם לא עבד את השם בשמחה וטוב לבב, למה? ורב כל, הכל היה מצוי. אז מה אני אברך על הלחם? יש לי פה ארגז לחם. כל יום יש לי לחם, אז למה אני צריך להתלהב מהלחם? ולמה צריך להתלהב מהכוס מים? מה חסר מים בברז? למה צריך לברך עליה בשמחה? בשמחה? מאלה, הייתי במדבר, צמא וזה, אבל עכשיו יש לי רוב קול. אז הכל הופך להיות זול. זול. יש לי מים, טוב, אני אברך ככה, בעבלת המילה בלי תשומת לב. תפוח, אני צריך לברך על תפוח? על תפוח צריך לברך? כן, תפוח צריך אותו ביד, וואי, התפוח הקדוש, חקל תפוח עם קדישן, ברוך, אתה, אשם, אלוקה, בורא, פרי, אה? כן. למה יש לנו תענוג מלהיות במקום הלא שמח? למה יש בעולם עצבות? כן, למה יותר קל לנו שם? למה יותר? יש כתוב בספרים, אני יכול להגיד למה כתוב בספרים, יסוד האפר שבאדם מושך אותו אל העצבות. איך כתוב בספרים? דבר צומח הוא שמח. נכון? אתה אומר, אז ירננו עצי היער. אבל אדמה היא לא שמחה, כי היא קפואה. אז זה מת, כן? שמחה מביאה תנועה, ריקודים וזה, מחיאות כפיים. סוג של תנועה, כן? יש בתוכנו כוח מושך, כאילו מכביד כזה. לכן בשעת מיטה יש צער, כי אדם חזר אל האפר. בשעת לידה יש שמחה, כי נוצרו חיים. כל דבר שקשור לחיים קשור לשמחה. צמיחה, חיים קשור לשמחה. עכשיו אנחנו צריכים להביא כוח, להביא לעולם חיים. אנחנו זורעים בדמעה ברינה יקצור. אנחנו צריכים להוסיף בעולם חיים, להוסיף חיות, איך עושים את זה? הוא כותב, בתפילה נמשך עליו רוח עליון. זה כמו גשם שמשקה את האדמה, נכון? זה נמשך ממרום כוח שמצמיח את הכל. אנחנו צריכים להמשיך את הכוח הזה, אבל זה כזה כמו גלגל חוזר. אם אתה בעצבון, אתה לא מצליח להמשיך את הגטה הזה, אז נכנסת פה לאיזשהו מעגל שמושך את אדם למטה, כמו סחרחורת במים. וכשאדם מוסיף שמחה, אז זה מושך אותו כלפי מעלה כל הזמן, מעלה אותו למעלה כל הזמן זה. מוסיף שמחה, מושיף כוחות, מוסיף כוחות, מוסיף שמחה. ואז הוא עולה, כל הזמן במעגל סיבובי, ואין גבול למקום שאליו הוא יכול להגיע. לכן כתוב, ישמח משה. משה זה באותיות של משה יש שלוש אותיות מהמילה שמחה, נכון? מ"ם שין ה' ושמחה זה עוד חטא. כי משה רבנו היה פני משה כפני חמה, הכל היה בהערה גדולה. ואני אספר לכם סיפור. אני גדלתי בבית של הרב אליהו, זה הייתה המציאות של החיים שלו, שמחה. פשוט שמחה, זה הייתה המציאות חייו. זה לא משנה במה הוא התעסק, באיזה נושאים, והתעסק בנושאים לא פשוטים, כבדים ו כובד ראש, ו... אבל תמיד בשמחה, תמיד בשמחה, זה תפיעה קם בשמחה, הולך לתפילים, עונה לאנשים בשמחה, מדבר לאנשים בשמחה, באמון, כן? ויש הרבה סיפורים ששמעתי עליו, אבל גם ראיתי את הכוח השמחה, מישהו סיפר לי פעם סיפור עליו, אמר לי, זה הסיפור הכי מויפת על הרב אליהו. יש הרבה סיפורים של מויפת מבילים עליו, אבל הוא אמר לי, זה הסיפור הכי מופתי. אז מה זה הסיפור הכי מופתי? הוא סיפר לי שהיה בתקופת הגירוש. והוא נגן בחתונה. הוא אמר לי, הייתי נגן בחתונה, ביום של הגירוש מגוש קטיף, בימים של הגירוש, כשהרב אליהו צריך להיות תאריך החופה. תאריך החופה נקבע מזמן, כולם באו לחתונה כמו אבילים. גם החתן, גם הקלה, גם ההורים, גם... כולם באו שם לחתונה כמו אבלים, וגם אני, שום חשק לא היה לי לבוא לנגן בחתונה כזאת, אבל מה לעשות, הבטחתי, חתמו חוזה, באתי לחתונה, כמו שחשבתי, ככה היה, כולם היו זה,
מחכים לרב שיבוא, הרב מגיע, נכנס, אתה רואה, על הפנים שלו, תשעה באב, עצבות, וזה. הוא נכנס לעולם, כל העולם היו ככה, וכולם, זה היה האווירה בה. ואז הרב קולט את זה, אני רואה אותו עוצר באמצע הדרך לחתן ולכלה, עומד, עוצם את העיניים איזה זמן, כמה זה? זמן קצר, פותח את העיניים, כולו מלא אור, מלא שמחה, מלא זה. ניגש ככה, אומר לי, מסמל לי, מה אתה מנגן ככה מיית? תתחיל לנגן כמו שצריך. עושה לי ככה, טוב, הרב עושה לי, זה מתחיל ככה, בעל כורחי כמו שכפור השד. ואז הוא אומר לבחורים, מה אתם, תרקדו, זה. הרב אומר, זה, זה, מתחילים להזיז את עצמה. ומשמח את החתן, משמח את הכלה, בקיצור, אומר לי, תוך כמה דקות כל העולם התחיל לזוז, להתחיל להתנועע, והרב לא הפסיק עד סוף, עד סוף החופה, אומר, לא היה חופה שמחה בחיים כמו החופה, אומר, אני 20 שנה מכאן בחתונות, לא היה חתונה שמחה כמו החתונה הזאת. לא היה דבר כזה, שהתחילה אחי תשעה באב, ויצא אחי שמחה. מה, הרב לא שמח? שמח, לא היה עצוב, היה עצוב. ידע גם לשלוט בכלי הזה. אני סיפרתי לכם לפני זמן, לא זוכר, חודש, חודשיים, פחות אני חושב. פגשתי מישהו בקבר, דוד המלך אני חושב זה היה, והוא אומר לי, אתה קשור לרב אליהו? אני אומר לו, כן. איך? אני לא מכיר הבן שלו. אני חייתי לך, אין יום שאני לא חושב עליו, יש לך 15 שנה אני גם. מה קרה? אמרו לי, לפני 15 שנה, ככה הוא מספר לי, הייתי חולה עם הכבד, הכבד לא תפקד, ובקיצור, בית חולים אמרו לי, אין לך הרבה זמן לחיות. באמת, ככה אני מגיע לרב, הרב, מה זה, אני בעל תשובה, והשם שונא אותי, תראה מה קורה לי וזה. קיצור, הייתי בתקופה ההיא, האדם הכי מריר עלי אדמות. שוקולד מריר היה מריר עליי. היה מתוק לידי. למה השם מזורחת, למה יש גשם, למה פה, למה השם. קיצור, הכל היה מר לי, וזה התבטא במחלה. ואני מגיע לרב, אני מבקש ממנו ברכה, ותוך כדי אני מקונן את כל הקינות ש... היו לי בפנקס האישי. והרב קולט אותי, ואומר לי, אז מה אתה רוצה? ברכה? אומר לי, ברכה לא יעזור לך. אומר לי, הרב, מה שתגיד לי, אני אעשה. אומר לו, מה תעשה? מה שתגיד, אני מוכן גם לקפוץ מהגג. הכל אני מוכן לעשות. ואז הרב אומר לי, הכל, כאילו, מוציא ממני הבטחה כתובה. אז הוא אומר לי, תתחיל לספר לי מה טוב לך בחיים. הוא אומר לי, אין. אתה נשוי? כן. יש לך ילדים? כן. אתה בעל תשובה? כן. למדת תורה? כן. הוא אומר לי, את זה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, טוב, תודה. ולא ככה, תקום, תגיד, תשיר. בקיצור, הקים אותי לרגליים, אמר לי, תרקוד. תרקוד. הכריח אותי לרקוד בבית שלו. לרקוד, עוד, תגיד תודה להשם, לכל הטוב. בקיצור, הכניסתי לה, החליף לי את הראש. סיימנו, הרב אמר לי, מי עכשיו, אתה כל החיים שלך עושה את זה. יוצא מפה, בריקוד. הולך לישון, ירננו על משכב אותם. תרקוד תוך כדי עם הפיג'אמה. אתה לא מפסיק לרקוד. מה יהיה, יש לי עוד כמה יום לחיות, תעשה מה שאני אומר לך, הכל יהיה בסדר. יצאתי מהרב, אמרתי, הרב אמר, אני אעשה. כך עשיתי. אמרו לי, עברו כמה ימים, התקשר אליי בית חולים, יש כבד להשתלה. הייתי מספיק ער להבין שהכבד הזה הגיע משם. ועשו לי השתלה, וברוך השם, אני ב-15 שנה אומר לי, אין יום שאני לא זוכר אותו, ואין יום שאני לא רוקד. כי הרב אמר לי, זה מה צריך לעשות. זה המשימה שלי. וזה יחיה אותי. פעם, לא יכלתי להגיד תודה רבה לרב, כי אז הרב היה חולה. אבל אם אני רואה אותך, אתה אומר עוד לרב, אז אני אומר לך תודה רבה. אז אני מעביר את זה לאבא שלי, כן? אבל אני מעביר את זה גם לכם.
כי זה באמת דבר שהוא הוא, הוא המפתח. האריזה לא אומר זה המפתח. וזה עבודה. בן אדם צריך כל בוקר לקים, לקום, להגיד, חייבים אנחנו לומר לפניך שירה בכל יום, תמיד, כל היום. להיות במוד הזה. סיפר לי מי שהיה העוזר של הבבא סאלי. הוא אומר לי, הבבא סאלי היה לומד תורה, היה כל כך שמח, שהיה מוחא כפיים, ואם היה לקוח ספר ביד, אז היה מוחא כפיים עם הרגליים. הוא אומר, הייתם פעם מישהו מוחא כפיים עם הרגליים? הייתם פעם? אז הוא אומר לי, כך הוא היה עושה. היה יושב עם הספר ומוחא כפיים עם הרגליים. ככה. מרוב שמחה. ככה צריכים להיות. סיפר לי, אבא סיפר לי, חזון איש. הוא אומר לי, היה אדם שמח. הוא היה בתקופה לא קלה, והתמודד עם שאלות לא פשוטות, העולם החרדי בתקופה היא היה במצב על הפנים. אחרי השואה, אמרו לו, היה אדם שמח. שמח. שלא מכירי, אבל אני הכרתי את רברום שפירה. השמח, רב ציוד זכרון לברכה. השמח. אדם שמח. אנשים שמחים. לא שהיו הרבה תמודדויות, ותלמידים, ועולם שלם לכתפיים שלו. היה בשמחה. באמת זה ככה. זה אי אפשר אחרת. אי אפשר אחרת. וזה מה שכתוב, שאומר הארי, אל תבוז את הדבר הזה, כי זה יסוד. הדבר הזה הוא יסוד. יסוד, יסוד הרוח הקודש על האדם, גם אנחנו לא גדולי הצדיקים המקובלים, אנחנו צריכים את הדבר הזה. ואני מציע לכם, תפתחו רגע סידור. אני שמתי לב, תפתחו סידורים, ותספרו ותראו כמה פעמים יש בסידור הציווי על השיר. כמה פעמים יש? כמה פעמים? אין ספור, נכון? כמה פעמים יש דיבור על השמחה והתפילה? הרבה. יש הלכה שאומרת, שאדם אסור לו לומר את פסוקת הזמרה במרוצה, אלא לומר כל מילה. אני כמה פעמים הייתי, התפעלתי בכותל, ישבתי ליד הרב, הרב יעקב יוסף, הבן של הרב עובדיה יוסף, היה מתפעל בנץ בכותל, זה גם אני הייתי מתפעל שם. אז היו לפעמים משיבים אותי לידו, נפטר על הבא שלום. הוא היה אומר את פסוקת הזמרה, מילה מילה, הוא היה בא לפני כולם, איזה חצי שעה לפני התפילה, היה מגיע מוקדם, ואומר את פסוקת הדברה בשירה, ממש, שר אותם, שר, מילה מילה, לא רץ כמו שאנחנו לפעמים רצים. יש הלכה שאומרת שאת מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפני ברננה, נכון? דעו כי השם הוא אלוקים, כתוב סעיף השולחן ערוך, סימן, צריך לומר את השיר הזה, לומר את המזמור הזה בשיר, לשיר אותו. אתם יודעים פעם דבר כזה, שעשים את זה בבית כנסת? שמגיעים למזמור לתודה, החזן דופק, יאללה, כולם לקום, מתחיל לרקוד לשיר, מזמור לתודה. מזמור. וככה הלכה. הלכה היא שאדם צריך, לא רק הוא צריך לשיר, לגרום, הריעו להשם כל הארץ. מה זה הריעו להשם? תדאג שכל העולם יהיה בשמחה, ולא יהיה בעצבות. עכשיו, יש בעולם קליפת עצבות. לא יודע אם אתם מכירות את זה. אבל אני אספר לכם סיפור. שתי סיפורים. סיפור אחד, פעם אני זוכר, נסעתי עם הבן שלי לאיזה מקום, ויש שמת יוקרה, מאוד, מאוד, מאוד יוקרתית, ונתקענו האוטו. נתקענו באיזה מקום, אני צריך לחפש אוטו, גרר, זה קורה. אם צריך ללכת בשכונה הזאת, והבן שלי היה קטן, אומר לי, אבא, ראית, שמת לב, אף אחד מכל אלה שעברנו לידו לא צחק ולא חייך. אף אחד. שמת לב, כולם פה עצובים. אמרת לו, כי הם עשירים. מה זה קשור? עשיר צריך להיות שמח, לא? אבל זה הפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב, מרוב כל. וזה בדוק. עשירות עלולה להביא לאדם עצבות. עצבות. פעם שמעתי סיפור מאבא שלי שמספר, שפעם הוא היה
ניו יורק. והרב צדקה, עליו השלום, היה ראש שיבת פורת יוסף, יהודי למדבר צדיקים. הוא דוד של אבא, אמר לו, יש פה איזה מישהו שאני רוצה שתבוא איתי אליו. אבא לו, מה? אמר לו, בוא. טוב, דוד שלו אומר לו, בא איתו. נכנס לו לאיזה בית של גביר. אומר, המעקה של המדרגות היה עשוי מזהב. מכובד. נכנסנו, העשיר יושב, אתה מסתכל עליו, לא תשעה באב, תשעה באב שיכול להיות בתשעה באב. זאת אומרת, אבא אדם. אומר לו הרב, מה קרה? הוא נאנח. הוא לא, מה תגיד, מה קרה? אולי... אומר לו, אני אראה לך. ניגש עם הרב צדקה ועם אבא לחלון, אומר, אתה רואה? זה השכן שקנה עכשיו אוטו חדש, רולס רויס וזה. אומר, נו, מזל טוב, תגיד לו, תשלח לו זה. תגיד לו תודה. הוא לא, מה... ולי אין. הוא אומר, תקנה. הוא אומר, רב, אתה לא מבין. רולס רויס לא קונים, רולס רויס צריך להזמין שנה. תזמין, יהיה לך עוד שנה. ומה היה משך השנה? אומר לו, מה, אין לך אוטו? הוא אומר, יש לי, אבל לא רולס רויס. מה, אוטו נוסע? יגלגלים? יש מנוע? סע. לא, רב, אתה לא מבין. אבא אומר לי, אמרתי לרב צדקה, שמה באנו פה? הבן אדם הזה אומלל, מסכן. צריך לנחם אותו. אולי נצא כסף, תרום לו. אומר לו, הרב, אתה מקדל אותי? מה, אני מקדל אותך? לא מקדל אותך. אני בכלל בכלל תהיה בן אדם. אבל אתה האדם הכי מסכן על האדמות. אתה חי מהרולס רויס של החבר שלך? אומר לי, אדם היה אומלל, אומלל, אומלל. אני גם ראיתי כמה אנשים כאלה. אומללים, יש להם מיליארד אומללים. לגודל הכסף, גודל המסכנות, נפשית. לא אחד פגשתי כזה, לא אחד. פגשתי כמה כאלה. יש כאלה שלא, לא כל אחד שיש לו הרבה אז הוא אומלל ומסכן. יש כאלה שהם הפוכים, במצב נפשי אחר. אבל צריך לדעת שיש... יש עניים מומללים, יש עניים שמחים. יש עשירים מומללים שעשירים שמחים, זה תלוי באדם. אומר הארי, אל תבוז הדבר זה, כי זה מפתח. מפתח, מפתח לברכה. מפתח לברכה. אני סיפרתי לכם פעם על אם הבנים שמחה. מכירות את הבנים שמחה? היה אחד, קוראו לו הרב טייכטל, נהרג בשנות השואה באירופה. הוא היה רב, וכתב ספר שבו הוא מסביר למה זה חשוב לעלות לארץ ישראל, בשונה ממה שהוא חשב בעבר. הוא היה פעם חשב שלא צריך לעלות לארץ ישראל, כי זה לא... ובקיצור, הוא החליף את דעתו, וספר שלו שהוא מסביר למה הוא החליף את דעתו. ספר מרתק, יפה, מעניין. אני קראתי אותו, לכמה פעמים אפילו. אבל יש שם תיאור מבהיל, מבהיל. הוא כותב, לא בספר הזה, ספר אחר, הוא מתאר שהוא נתן שיחה בבית כנסת בבודפסט בשנת תפשין דלת. תפשין דלת, מי שלא זוכר, זה לב השואה. בודפסט זה התקופה שבה התחילה להרגיש את השואה. עד אז הגרמנים לא נגעו בהם, כי זה היה בהונגריה. והוא אוסף את הקהל בבית כנסת בליל הושענא רבה ואומר להם, אנחנו עכשיו בשמחת, בערב שמחת תורה, צריכים לשמוח. מה? מה? בטח, צריך לשמוח. אומר להם, יהודים שבאו לארץ ישראל בתקופת בית שלי, שמחו שמחה גדולה מאוד, גם אתם תשמחו שמחה גדולה מאוד. מה, איך? הרב, אתה לא יודע מה קורה? בוודאי שאני יודע מה קורה. אבל הגאולה תלויה בזה. קומו, על מה אני אשמח? תחילו ליישב את ארץ ישראל. יש כבר ערים בארץ ישראל, כבר תפשין דלת, ארבע שנים לפני הקמת המדינה. יש כבר חצי מיליון יהודים בארץ ישראל. לא היה מזמן בית שני דבר כזה. לא היה מזמן בית שני. בואו, שמחה, אורר אותם. אני קראתי את השיחה הזאת, בכיתי. איך אפשר? אבל זה בדיוק מה שהחריב את הבית
את, את, את היהודים כשהם עלו לארץ ישראל ממצרים? מה זה החטא מרגלים? בוכים, בחייה של חינם. אבל באמת לא מצוקה, יש ענקים, זה לא, זה לא מצוקה מדומיינת, מצוקה אמיתית. יש פה ענקים להילחם איתם. אבל לא תפתור שום בעיה בבחיינות. זה דבר שמקימים את הבית השני, והם רואים את הגודל שלו, דיינו החוסר, את העליבות שלו אל מול הבית הראשון, הם בוכים. הבכי הזה תוקע אותם. המפתח לצאת מהבכי, זה אומץ, אמונה, שמחה. עם זה אתה מושך את כל הכוחות הרוחניים, ועם זה אתה מנצח. עכשיו, זה נכון לגבי עם, זה נכון לגבי כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו, שאסור לו אף פעם להרשות לעצמו, משום סיבה מוצדקת שבעולם, לשקוע בעצבות. אומר הארי, תשימו עם התפילה, כל התפילה רצופה שירים, רצופה שמחה. אבל לא רק בתפילה, כל מצווה שאתה עושה, שמחה. כל שלום, שמחה. כל בוקר טוב, שמחה. כל הליכה ברחוב, שמחה. כל אירוע. אני אומר לכם, גדלתי בבית כזה, אז קל לי לדבר. אני יודע שלא כולם גדלו בבית כזה, אבל אם אנחנו רוצים להביא גאולה לעולם, זה המפתח. רוצים להביא גאולה לעולם? כן. רוצים להביא גאולה לעולם? כן. רוצים להביא גאולה לעולם? כן. אני אברך אתכם שתהיו בשמחה. אמן. שתתפללו בשמחה. אמן. שתתחתנו בשמחה. אמן. שתלדו ילדים בשמחה. אמן. שתגדלו אותם בשמחה. אמן. שתלכו ברחוב בשמחה. שתשנו בשמחה, אמן. שתקומו בשמחה, אמן. שתשרה עליכם שכינה, אמן. שימשך עליכם אור גדול משמיים, אמן. שעם ישראל יזכה שירופלם תהיה מסוס כל הארץ, אמן. שמשמחת את כל העולם, אמן. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אמן.